אתם מתנשקים בקליפ. מישהו אמר לך את זה? איך בעצם עלה הרעיון לבצע דווקא את השיר של איפתי? דולב נכנס ליוטיוב, כתב איפתי, הלילה יעבור, נכנס לשיר, ואמר לי, תקשיב. אמרתי, לא, אני מכיר את השיר, אני גדלתי לה, ואני רוצה משהו מקורי. אמר לי, תקשיב, תקשיב, בן. האומן הזה שאתה רואה, איפתי, יש סיפור מאחורי כל הדרך שלו. הוא איפשהו שם בשנות ה-2000, עבר פרידה מתקשרת מהבת זוג שלו. בלי להיות איתך, איתך, בלי להיות. למה להמשיך להוציא שירים על אותה פרידה מתוקשרת? זאת אומרת, אני מרגיש שכבר, גם לי וגם לקהל כבר נמאס, אני שמתי את הלב שלי בכל הדרך שלי בחצי שנה האחרונה, מול הקהל הכי חשוף שיש ביוטיוב, בשירים שלי, והחל מהיום, מהקליפ הזה, אני פשוט שם את העבר שלי מאחורה וממשיך קדימה. תחכה לנו אחרי הקליפ הזה, כאילו זה כזה הנקודה האחרונה, אין יותר דיבורים על טיילור. No. וסתם נגיד, יוצא המון תגובות של אנשים שלא יודעת שזה פתטי, שזה מוזר, מה אתה מרגיש בנוגע לזה? לא מקשיב לרעשי רקע, אף פעם לא הייתי כזה. גם בתחילת הדרך שלי היה המון פרובוקציה סביבי וכל מיני דברים שצפו. אני מנסה להתעלם מזה ולהתרכז רק בעשייה שלי ובדרך שלי, ואני מאמין בה ב-100% בלב שלם, לכן זה לא מפריע לי. מה אתה מחפש בבחורה? קודם כל זה קצת שטחי, אבל בסדר, אני אלך למראה חיצוני, שאגב הוא לא הכל. מראה חיצוני זה ה... אני אשאל גם על האוף. אוקיי. היה לי חברות גם עם שיער שחור וגם עם שיער בונדיני, רובן היו יותר עם שיער בהיר. אוקיי. עיניים בהירות או כהות? כנ"ל, לגבי זה היה לי גם וגם, ועיניים בהירות זה הרוב. ביצ'ית או קצת יותר רכה? משהו בין לבין, אם יותר מדי... אם יותר מדי easy to get, אז קצת... כאילו, תשמעי, אני רוצה לחזר אחרי בחורה, אני רוצה להשיג אותה, מבינה שלא תהיה לי קלה. אבל גם לא ביץ', ביי, עכשיו מה? עכשיו מה, תוריד את הזבל? לא רוצה, בוא נוריד ביחד. הבנתי, שוויון. שוויון. אתה פנית לאלה והצעת לה, כאילו, מה הלך פה? האמת שאני חייזרתי אחרי אלה בקטע המקצועי. מעניין. הייתי לפחות כמה חודשים, גם... לא, אל תעובי על עצמך. איך הוא כמחזר? קודם רצית, נשמה. וואי! כן? נכון, נכון, אבל את מעליבה פה את מאיה קיי, וזה עושה. יש פה חשיפה שאתה העדפת את אלה איילון, והיא הייתה פלן בי, מאיה קיי. אני סירבתי חד משמעית, כי היה לי חשוב להגיד שוב, אני רוצה לעשות משהו אחר, ואם זה לעשות משהו עם בן, אז זה חייב להיות משהו עמוק, משהו להראות את הצד האחר שבי שבא לי להראות. אני אדייק, אוקיי? אתה לא יש לי מה. מה שאתה אדייק, זאת האמת. לא, אני אדייק, אני אדייק. באמת חיזרתי גם בקליפ הקודם, רציתי שנעשה עבודה ביחד. למען האמת, אחרי שצילמתי את הקליפ הקודם, באמת הרגשתי שספציפית לתפקיד... שמשהו חסר, סתם. לא, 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 ממש לא. הרגשתי שספציפית לקליפ הזה, כן היה נכון שמייקי תעשה אותו. ובתפקיד הזה ספציפית, אלא... יפה שאתה מכבד את הכבוד שלך. חייב, מה זאת אומרת? ואת רוצה מחר שאני אעשה קליפ עם מישהי אחרת ואני אדבר עלייך אותו דבר, נכון? אבל מה יש לך? אתה מאבד את זה, אני כל... הכל בסדר. אוקיי. הוא בלחץ, מסכן. ודיברתי עם הסוכנת שלה שאני רוצה שנביא משהו אחר גם מאלה פה. אני זוכר באמת את השיחה שאמרתי לה, הקליפ משאלה עד היום והדברים שהיא עשתה הם, היי, אני רוצה לקחת את זה למקום אחר. ואני שמח שהיא זרמה עם זה ושהיא כאן היום. תודה רבה. חשוב לי מאוד מאוד להחמיא לבן למשהו שראיתי מהצד. הוא מאוד אין בתוך העבודה של עצמו. הוא היוצר ביחד עם אלה שעומדים מאחוריו, שזה מהמם. תודה, חיים שלי, תודה רבה. כל הכבוד. אני ממש לא רוצה להפריע לכם, כאילו בא לי ללכת ולהשאיר אתכם ככה לבד. אחלה חברים. יש פה אחלה מאץ'. רגע, איך הכרתם? התחילה איתי באינסטגרם, ואת יודעת, שם סתם, אני צוחק. באלת? פעם ראשונה? טוב, מעניין. אני רוצה לאנשים לבלות יחד בלי להיות זוג, וכן, תצאו לבלות ואל תפחדו, הכל בסדר. תצאו למסקנות, בואו, זה עולם חופשי, הכל בסדר. ובכל זאת, הכנו לכם מבחן קצר שיבחן. האם אתם מתאימים כזוג? מתוק או מלוח? מתוק. מתוק. זה ידוע שבהישרדות אמרתי כל הזמן שאני אוהבת שוקולד. אולי עושה מבחן מראש. יכול להיות, בן. אתה... בוא נמשיך. ים או בריכה? ים. בריכה. לא, אני גם רוצה ים, לא בגללה, אבל כי אנחנו בריכה זה משעמם. בריכה זה משעמם, בריכה זה משעמם, נכון. דייט המוני או משהו אינטימי? אינטימי. נראה לי שהגיע הזמן אחרי הצילומים היום. מה, למה? דייט בבית, אתם שניכם הסכמתם שמשהו אינטימי. בינינו? אנחנו שומרים על זה מקצועי, אנחנו באנו לעשות... מהמם, אנחנו נישאר כדי לראות. פוסט בישראל בידור או סטורי בישראל בידור? פוסט. חד משמעית. ברור, שישאר לכל החיים, אנחנו רוצים... כל הזמן גם כותבים לנו, למה אתם כל הזמן מעלים את אלה איילון ובן זיני? בן זיני ואלה איילון, אתם כאילו... אנחנו הכי מעניינים. חד משמעית. איזה ארדקורי, אני מת על זה. תשמעי, תשמעי, אני אגיד לך מה. אני חושב שבסופו של דבר כשמעלים אותך לאתר סיקור כלשהו, זה סוג של קבלה. זאת אומרת שעשינו משהו נכון. באמת? אנחנו הכי מעניינים, אני מת.
נו בוא. מסר לעוקבים. אז רגע, מסר. כן, אנחנו עושים עשייה נכונה. לא, אז אני זורם איתך על זה. לא, תגיד, אני מעניין, אני עושה דברים נכונים, ואני עושה פאן, ואני אוהב את זה, ואני אוהב את מה שאני עושה, ו... אז מסר לכל הטוקבקיסטים שמתלוננים על זה. אתה בני מעצבני, יאללה עוף מפה כבר, בוא נשאר רק אני. לא, שנייה. קפה או תה? תה. אוקיי, אני רואה כבר שברים בקשר. יהיה פה בלגן על הקפה והתה. לישון עם פיג'אמה או בלי? בלי. מעניין. שירים של בנזיני או של אירן דנינו? זה יתענה. אני מכבדת כל אומן בארץ, ואם כבר... אמרת, ארדקור עד הסוף. אז יפה, אני פה עם בן ואני מרימה לו והוא... צ'אם. אתם מתנשקים בקליפ. מישהו אמר לך את זה? אני מנחשת. כן, אוקיי. איזה אישו? ספרו, התכוננתם לזה? לא, זה לא היה חלק מהחזרה. לא, זה לא חלק מהחזרה, חיבדנו כל אחד את השנייה, ולא רצינו להגיע לרמת אינטימיות בחזרה שלא לא מוצרכת, אבל בסופו של דבר אנחנו עושים כאן עבודה שהיא קליפ שהוא בוגר, ואנחנו מכוונים לכמה שיותר איכות וכדי לייצר... הנשיקה, חשוב לי להדגיש, הנשיקה פה היא לא האישו, זה לא הבא, זה לא הרעש, זה חלק מהסיפור, וכזוג אוהבים בקליפ, אז חשוב שיהיה את הרובד הזה שהרומנטי, אבל אני חושבת ש... שמשחקים זוג זה בלתי נמנע, את יודעת, זוג מתנשק, זוג רב, זוג, ואנחנו רוצים להעביר את כל הרבדים האלה בתוך קליפ.